כתוב בתורה, ושבת עד אדוני אלוהיך. זאת אומרת שתשובה זה, הייתי רחוק ועכשיו אני קרוב. ואדם שטוב לו עם עצמו ורוצה להיות איכשהו, זה אדם שמאבד אולי את עיקר המשמעות בחייו. לכן התשובה היא יסוד לא של חזרה, זה לא חזר בתשובה, אלא זה יסוד של התקדמות. להזכיר לנו שכל החיים אנחנו כל הזמן צריכים להתקדם. אין רגע של עצירה, אין רגע של מנוחה, אלא השלמות שלנו תהיה בהתקדמות. תשובה זה החסד הגדול שהשם נתן לאדם, אולי החסד הכי גדול. כי מה נעשה? אנחנו רק בני אדם, ואין אדם צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולחטא. ואם כך החטאים ילכו ויצטברו, ויכבידו עלינו עד שאנחנו נקרוס וניפול. ולכן באה התשובה ומאפשרת לפתוח דף חדש. התשובה יש לה שלוש משמעויות. תשובה במישור ביני לבין הקדוש ברוך הוא, תשובה בין אדם לרעהו, שאם העלבת מישהו, ויש תשובה שהיא בינך לבין עצמך. הקדוש ברוך הוא אין סופי. כאשר אנחנו מופיעים בעולם הזה שהוא סופי ומוגבל, אנחנו נמצאים בסוג של צמצום, אם נרצה בסוג מסוים של חטא. כאשר אנחנו יוצאים מהצמצום למרחב, יוצאים מהמציאות המוגבלת אל האין סוף, אנחנו שווים בתשובה, שווים אל מקורנו. יוצא שכל תיקון, כל שכלול, במדע, במוסר, במציאות הזוגית, בטכנולוגיה, כל דבר כזה הוא סוג של תשובה. אנחנו הולכים ומתקדמים, הולכים ושווים, הולכים ומוסיפים שלמות בעולם.